שימו לב, זה הסעיף של האקוסטיקה. הפלה של 62 דציבל, שזה שווה ערך למחיצת גבס עם דאבל פלטה בכל צד ובידוד צפוף בפנים. אז יש לזה ערכים אקוסטיים וטרמיים משמעותיים. אני הולך להקציף איתו עכשיו את הקיר, במקום בידוד רגיל. החומר מתנפח בממוצע כ3 סנטימטר, שכבה אחת. בסביבות 20-25 דקות החומר כבר קשה מספיק, ואפשר לסגור את הלוח ולתת לזה להתקשות. את החוטי חשמל ביקשתי מהחשמלאי להגן עם חוטי ברזל מהצד השני, שלא יזוז לנו כלום, והקצף פשוט יצמיד את זה למקום. כמובן לניילן את כל השטח ולמגן כמה שיותר, לפחות ברדיוס של חצי מטר מהאזור. גם על הקיר אני שמתי. לפייה הזאת יש שני מצבים. יש לה מצב של פריסה, שזה נפתח ל-60 סנטימטר, ויש לה מצב, אם אני מסובב את המכל על הצד, אז אני מקבל את זה הרבה יותר צר, ואז אני יכול להיכנס לפרופילים ולאזורים צרים יותר. יש כמה מוקדים שהחומר התנפח מעט יותר מדי, 2, 3, 4 נקודות, פשוט עם סכין יפנית, נגמר הסיפור. אז את הלוח אנחנו התחלנו, את הכיסוי הראשון של הגבס, התחלנו פלטה שלמה מצד ימין, פלטה ושארית. מהצד השני אנחנו נתחיל בחצי לוח, פלטה וכבר מה שנשאר אני שמתי. משתמשים באותם הפרופילים, למה? פשוט שלא ניפול בחיבור של הלוחות על אותו פרופיל. ככה אנחנו מגשרים על הפאזה. בצד אחד יהיה לנו שתי לוחות על אותו פרופיל, בצד השני לא יהיה, הוא פשוט יעבור על זה וזה מחזק את הקיר. טוב, אנחנו רגע אחד לפני תחילת השפכטל, מאחר וכבר יש לי סרטוני הדרכה לכל סוגי עבודות השפכטל, סרטים ופינות והחלקה. אני לא אתעכב על זה, אני אעשה את זה במהירות. ודגשים, רק אני אתן לכם עכשיו, תכינו שפכטל מקצועי, 6 אינץ',
10 אינץ' ומלג' או מי שאוהב לעבוד עם תבנית סגורה, לשים את החומר. מה שאני אעשה, אני אמרח בשלב ראשון חומר אקרילי סיליקוני בחיבורים בין גבס לתקרה, בין גבס לקיר, וכמובן במרווח שאנחנו מגביהים את הלוח. המרווח הזה אני ממלא אותו גם כן בחומר, שלא יהיה מעבר של מים כלשהו. בפינות אנחנו נשתמש בפינת 0, פינה קשיחה. יש יותר קשיחות מזה, הרבה יותר קשיחות מזה, אבל אנחנו נשתמש בפינת 0, כי זה בהחלט מספיק למשימה הזאת. אחרון בכל הפינות במפגשים בין קיר לגבס, כמו גם בתקרה, אחרי השכבה הראשונה של הצבע ולפני השכבה השנייה של הצבע, אני מורח חומר אקרילי בפינות, זרזיף קטן, מוחק את זה עם האצבע שהיא רטובה, מגיע לגמר מוחלט, עושים על זה שכבה שנייה של צבע ואין סדקים יותר בקיר הזה בוודאות. עוד דבר אחד שקשור לתקן, לחיזוק משקופים, זה סנדל גבס. מכניסים אותו בתוך הניצב, מהחלק הפנימי מעגנים אותו עם 2 דיבלים לרצפה, ו2 פחפחים קודחים דרך פה. זה יושב לנו ב4 הפינות, למטה 2 ולמעלה 2, וזה מחזק משקופים ופתחים גם לחלונות. סנדלי גבס פה, פשוט לא היה מקום להכניס, לא פה ולא בצד השני. יש פה איזה 10 סנטימטר, אז הסתמכתי על הקיר ועץ בפנים, אבל זה משהו שהתקן דורש. אני נמצא בתוך צימר, מבנה מעץ. האזור הזה הופך להיות שירותים וכיור, עדיין נתייחס אליו כאל חדר רטוב. תהיה פה מחיצת גבס עם דלת וסגירה לאזור הזה. לוחות גבס ירוקים לחדרים רטובים בצד הזה, זה בהחלט מספיק. צד שני, גבס לבן רגיל, ובידוד באמצע. מה שכן, יש לנו פה עץ, ולכן אני לא אשים פה קומפריבנד, את הפס איתום, אני אמרח חומר פוליאריטני מתחת למסילה, נלחץ וגם למעלה, וככה אנחנו נתקדם עם זה. בואו נתחיל. מה שיש לנו כעת לעשות זה למדוד את המפתח, לשים מסילה על הרצפה ולהרים פה ניצבים, ואפשר לסגור את החלק הפנימי, כמובן נשים עץ במשקופים. חשוב להבין, חדרים רטובים, חיפוי גבס, כאילו ציפוי ומטבחים, שזה חדר רטוב גם כן, ניצב כל 40 סנטימטר. בקו משקוף אנחנו צריכים לעבור כמה סנטימטרים טובים את הקו של המשקוף, שלא ייגמר לנו הלוח בקו של המשקוף, כי אז הוא מועד לפורענות ויש סיכוי שיפתח לנו סדק בקו הזה. אז תמיד לעבור עם הלוח כמה שיותר, כמה שאתם יכולים יותר,
10 סנטימטר, 15 סנטימטר, 20, זה לא משנה. רק לעבור אותו ואנחנו נימנע מסדיקה. זהו, קיר 10 מחיצת גבס, אהבתם את הסרטון, תנו לייק, שתפו את זה עם אנשים שאתם חושבים שזה יכול לעזור להם, מי שעוד לא מנוי לערוץ מוזמן לעשות את זה, ותודה ולהתראות בסרטון הבא.